לפני חודשיים וחצי, שלושה, הם זרקו לנו איזה רעיון, חידון, ראיתי את זה, ואני מסתכל, אני אומר, בואי אתם, זה מה שאתם עושים, פתח תקווה, תעשו את זה בכל הארץ. ותדעו לכם שאתם, הקבוצה הזו, חידון פעם ראשונה, אבל בעוד כמה שנים עם השידור של התוכניות של אל עמי, יהיו אלפי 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 ילדים שזה יתפוס אותם הרבה זמן בקיץ. בתקופה הזאת, שיש כל כך הרבה זמן פנוי לילדים, אנחנו מחפשים פרויקטים כאלה, ולכן אנחנו מברכים את תנועת אל עמי שמתרחבת, אני פעם הייתי אומר צפורת, תסבירו לה, לכל הארץ, בהצלחה אדירה, עם 170 נקודות שלומדים את הדפים, הדפים המדהימים, אתם בטח מכירים אותם חוץ מאלה שלומדים את החומרים. אז עוד פעם, מורים וילדים מקסימים, כל הכבוד על הלימוד, שתזכו להיות תלמידי חכמים וצדיקים, לעשות נחת גדול להורים ולכל עם ישראל, ויישר כוח לתנועת אל עמי, הרבה ברכה בהמשך עשייה. כל הכבוד. תודה לרב מיקיאל. כשהרב מיקיאל אומר תלמידי חכמים, הוא גם מתכוון לתלמידות חכמים, כמובן, יש פה גם תלמידות מצטיינות, כמובן, יישר כוח גדול. תודה רב מיקיאל על הכל, על כל הדרך. שאלה הבאה. אשריכם תלמידי חכמים, שאלתנו היא, על אחד מהחכמים נאמרו דברים דומים, אשריכם. היי, רבי יהודה בן בבא ששמח את החברים, בי, רבי עקיבא אחרי שלימד תורה ברבים, סי, הלל הזקן לאחר שלמד בקורן גדול. על מי נאמר? שתי שניות. A, B או C. והתשובה שלכם היא? A, A או B. התשובה היא B, רבי עקיבא. אשריך רבי עקיבא. אשר נתפסת על דברי תורה. במפגש המאוד מעניין של פפוס ורבי עקיבא. אשריך רבי עקיבא. שלט 237. מי זה? כל הכבוד. גבעת שמואל, גבעת שמואל. כל הכבוד. משפחת עמוד. יפה מאוד. 248. כל הכבוד, ממצפה לתופעה. וואו, יפה מאוד. ואנחנו רוצים, חידון כולם חכמים, תשע"ה, יעלו ויבואו 30 הזוכים, יאיר, קדימה. במקום ה-30, קבלו את שלט מספר 92. 92. עוד כפיים, 92, כל הכבוד. מקום 19, שלט 111. 111, 111, איפה אתה?